זה קושי שהוא צורף, הוא פשוט, אני מרגישה כמו איזו קביעה בגוף. כן. חזק. מה ייתנו לי תשובות? מצידי שכל העולם ואשתו ידעו שרצחו לי את הילדה. בהתחלה אמרו לי, מה היית עושה שם בתור שבויה? את יודעת מה עושים לשבויות? ועכשיו עם כל האלה שחוזרות, אני עוד פעם בתסכול, עוד פעם התעוררות. ואם היא הייתה חוזרת, לפחות הייתה להם אמא. זהו, מאז הם אצלי. הם ביחד כל הזמן, הם גדלים ביחד, אנחנו ממש עוטפים אותם. מה שקרה שלקראת פסח, הקושי הזה שחג כזה גדול מגיע. אני פתאום אמא, בתפקיד. גם יש רגעים שאת אומרת, וואו, מתי היא תבוא? ובאותה שנייה להבין, היא לא תבוא לקחת אותם. קיבלתי את ההזמנה מארגון אהבה. הייתה לי שם המון עזרה, שם מלא נערות שבאו לעזור עם נווה וריב. אין יותר טוב מזה, זה כאילו, וואו.